שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ איבדתי המלך. אני עומרי, וכן יש פה עוד כיסא, אז אמור להיות אצלנו עוד אורח מיוחד, הוא יהיה איתי בערוץ איבדתי המלך. בוא ילד, תציג את עצמך. אני אסף. אסף ינהל איתי פה את הערוץ. הערוץ, אתה רוצה לספר מה יהיה בערוץ? אתה רוצה שאני אספר? כן. אני אספר שניים, אתה שניים. טוב, דבר ראשון זה משחקים, כמובן, גיימרים, חייבים. כן, נכון. טוב. אז דבר שני, אנחנו עומדים לעשות פודקאסט! אתה רוצה לומר עוד שתי דברים שלנו? אנחנו הולכים לעשות סרטונים של קרייזי אלום בלון. שזה אפליקציה שמעוותת לך את הפנים ומעוותת לך את הכל. כן. כן. יצא לי קליק. הוא כאב. אז אנחנו נראה אותם בפרק הראשון של הערוץ. בא לי בוא נגיד להם ביי. וואו!